והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. כלומר, אתה יכול לחפש על פני כל האדמה ולא תמצא אדם ענב כמוהו. ענב מאוד, כידוע הרמב"ם אומר שבמידות צריך ללכת בדרך האמצע. לא עצוב מדי, לא צוחק מדי, לא נהנתן מדי, לא סקפן מדי, וכן הלאה. זה הכלל. זה דרך האמצע, שהיא דרך השם, שנאמר והלכת בדרכיו. אבל לכלל הזה יש שני יוצאים מן הכלל, ואחד מהם הענווה, שלא די להיות ענב, כי יש גאווה, יש שפלות, שפל רוח, ובאמצע יש ענווה. לא, צריך להיות קיצוני. ענב, והוא מביא הוכחה. משה רבינו ענב מאוד, לא רק ענב. ואפילו ענב מאוד מכל אדם אשר על פני האדמה. חכמים חיפשו מי האדם הכי ענב על פני האדמה. אמרו, זה מוכה שכין שהוא מרגיש זיפת. 3 מוכי שכין יש. שכין יבש, שכין לח, ושכין פוליפוס שמתפשט. ומשה רבינו היה ענב יותר מהם. קיצוני מאוד. והוא מביא עוד הוכחה הרמב"ם מפרק אבות. מאוד מאוד הווה שפל רוח. לא רק ענב, אלא שפל רוח. ולא מאוד, ולא שפל רוח, אלא מאוד. ולא מאוד, אלא מאוד מאוד. זה הוכחה מספקת. מאוד מאוד הווה שפל רוח. ומשה רבינו ענב מאוד מכל אדם אשר על פני האדמה. הסמה על שולחן ערוך של משפט ת' אני חושב כתוב בשולחן ערוך מאוד מאוד להתרחק מן השוחד. ועוד מקום שכתוב מאוד מאוד מן העריות. הוא אומר כי אלה 3 יצרים הכי חזקים שבאדם. יצרה דכבוד, כאן. יצרה דכסף, ויצרה דעריות. והרמב"ם מביא סיפור, שם בפרקי אבות, מאוד מאוד בשפל רוח, הוא גם הביא אותו באגרותיו, באיגרת לרבי יוסף אבן גבר, תלמידו. מעשה באיש שנסע בספינה במחלקה האחרונה שישנים על הסיפון. ישב שכב בין ערימת גרוטאות. התקרב עליו אדם שהיה צריך לשירותים, והטיל מים שם, וראה אותו, והטיל עליו, והמשיך. שכחתי את ההתחלה. פעם שאלו אותו אדם, מה היום הכי גדול בחייך? אמרו לי, יש תוכניות כאלה בטלוויזיה, שפגשתי מלכת אנגליה, שזכיתי לפרס כדורגל באוסלו, אני יודע מה. ואדם סיפר את הסיפור הזה. הטיל מימיו עליו, הוא אומר, ולא נעלבתי. אמרתי, ברוך השם, אני ענב. וזה היום הכי גדול שלי בחיי, שראיתי שאני ענב. תגידו, זה לא קצת מוגזם הסיפור הזה? לא, זה הרבה מוגזם. לא, הרבה מוגזם. מאוד הווה שפל רוח. אכן, הגאווה היא הסכנה הראשית של האדם. עיין ספר אורחות צדיקים פרק א', והענווה היא הגדולה מכולם. עיין, אפשר לסגור את הדלת, עיין איגרת הרמבן, וזה אפילו גמרא, אבל זה ריוטט. ענווה גדולה מכולם, נביאה את כל הברכות, וגאווה כל החורבן. קושיה, איך משה רבינו יכול לחשוב שהוא כזה שפל על פני האדמה? הרי הוא מנהיג האומה, הוציא אותנו ממצרים, הוביל אותנו מדבר, ובקריעת ים סוף, הוא הולך מול פרעה, הוא אמר לפרעה, שלח את עמי, let my people go, כי כנראה פרעה לידה עברית, אז הוא דיבר אנגלית, let my people go. And the Lord spoke to Moses in Egypt land. כנראה, הוא דיבר אנגלית. והוא אומר לו, אתה שולח את בני ישראל? בני בכור ישראל. אם לא, אני הורג את בנך בכורך. זה לא יותר עדין זה. זה תקיף. זה ענב. כן, זה לא קשור. אדם ענב, זה לא אומר שהוא סמרטוט, זה לא אומר שהוא חלש, לא, אלא זה אדם שמתנהג בענווה כשצריך, או בתקיפות, כמו פרעה, כשצריך, או הדת קורח, האדמה תבלע אתכם. זה מאוד מסוכן מה שאתם עושים. אתם הורסים את כל התורה. כל התורה שבכתב, כל. לכן, בצער גדול, שהאדמה תבלע אתכם. הוא תקיף. זה לא קשור. אז מה? אז מה אם משה רבינו הוא חנון? אז בגלל שהוא חנון, הוא חלש. פגשתי בצבא, במלחמות, במילואים, קצינים מאוד חנונים. כזה ענב, צנוע, מגמגם. והם היו גיבורי עולם. וסיפרתי שפעם בישיבה היה תלמיד חדש עולה מאנגליה, בקושי ידע עברית. לומד, חנון כזה, קטן רזה חנון. יום אחד הלך לשער שכם, התנפלו עליו שלושה ערבים, עשו טעות חייהם, לא ידעו שיש לו חגורה שחורה. חיסל את כל השלושה. למחרת אמרתי לו, נו, ערבים, לא, עשו לך, לא, אני עשיתי להם. והמשיך להיות חנון, וענה, וצנוע, ונחבא, אל הכלים. לשבועיים דיברתי עם אישה, תראי, בעלי וזה, הוא כזה, תעשי ככה, זה, אל תתני לו. ואם הוא יבוא עם סכין, היא אומרת לי, מחייכת, למדתי קראטה, שינסה לבוא עם סכין. אישה צנועה, עם 4 שכבות שמלות, 2 כיסויי ראש. לפני שהיא עלתה מרוסיה, למדה קראטה. אז מה? כזאת צנועה וענווה, זה לא קשור. כן. אני לא הבנתי איך זה לא סותר. איך זה לא? איך זה לא סותר. איך זה לא סותר? השאלה מה ההגדרה של ענווה. כשנדע מה ההגדרה של ענווה, נראה אם זה סותר או לא. אם ענווה זה להיות בטלן, זה סותר. אם ענווה זה להיות פחדן, זה סותר. אם ענווה זה להיות חנון, זה לא סותר. תלוי איך אתה מגדיר ענווה. אם ענווה זה בטלן, זה סותר. בספר מידות הראייה, ספר מוסר אבירך, מידות מצרניות, כלומר שכינות. הן דומות, אבל הן לא אותו דבר, אבל הן דומות. למשל, ענב ובטלן. אתה מוכן לטאטא את בית הכנסת? מי אני, מה אני? לטאטא מקום קדוש, כמו בית כנסת, לא העיז, ורבינו תם, ניגב את האבק מול ארון הקודש בזקן שלו, ואני העיז, לקחת מטאטא, קח מטאטא בטלן ותטאטא כבר את בית הכנסת. הוא לא ענב, הוא בטלן, מתחבא מאחורי ענבה. אבל עוד לא הגדרנו מה זה ענבה, כן? ענב שהוא ענב, בשפל רוח, איך יכול להיות מנהיג עצום של... זה הקושיה, של איך אתה מגדיר ענב. אז אנחנו נגדיר ענב. יש שתי הגדרות. בין אדם לשם ובין אדם לחברו. בין אדם לחברו הכוונה תמיד מוכן לעשות טובה לחברו. כמו שסיפרנו על הרב אדלשטיין. מתי סיפרנו? אתמול. מתי הייתה לבעיה? שלשום. יום ראשון. יום שלישי. יום שלישי לא הייתי פה. הבעיה סיפר על הרב אדלשטיין יום אחריה. יום רביעי. שבא תלמיד שלא הכיר אותו. אמר, איפה הישיבה? בוא איתי. אני הולך לשם. שמח לעשות טובה. הוא נסיך מצרים, ויער בסבלותם. כלומר, נושא עימם בעול, סוחב איתם. אז הוא ענב, מוכן לעשות טובה. הוא מגיע למדיין, בנות יתרו, הרועים וזה, דלה להם. ידיו כבדים, אבן. למה אבן? אי אפשר כרית? לא. בני ישראל בצער, אני לא מסכים כרית. הלך לדתן ואבירם. הוא לא יכול להיות שליח, שלוח שליח שיבוא. הוא יכול. אלדד ומידד מתנבאים במחנה. אז מה? מי ייתן כל המשם נביאים? לך דבר אל פרעה. מי אני? שילך אל פרעה. כלומר, טוב, זה כבר כלפי השם. כלומר, תמיד מוכן לעזור לאנשים. ילדה הלכה ברחוב. איש אמר, למה את בוכה ילדה? קיבלתי אפס בחשבון, אמא שלי תרחץ. בואי, אני אעזור לך. נפתור בעיות בחשבון. תבואי כל יום, אני אעזור לך. הציון שלה... אמרו להורים, מה קרה? איש עוזר לי. אמרנו לך 1000 פעמים. איש פונה לך ברחוב, אל תסכימי. מה זה צריך להיות? כבר ניתן לו על הראש. הלכו, ערבו, ראו האיש, איינשטיין. הוא ענב. עוזר לילדה. בשביל לפתור בעיות בחשבון. זה ענבה כלפי הבריאות. מוכן לעזור. לא מתנשא עליהם. יגר את הרמבן. הרמבן אמר לבן שלו, קרא פעם בשבוע. אנחנו לא בנו של הרמבן, אז צריך לקרוא לפחות פעמיים בשבוע. כל אדם, תחשוב שהוא יותר ממך. אם הוא עשיר, ודאי הוא מחלק הרבה כסף למסכנים, לעניים. אם הוא חכם, אתה לא חכם. ואם הוא לא חכם, אז הוא שוגג, ואתה מזיד. הוא מעשה אדם שבא לקבל ברכה מבעל תניא. חיכה בחדר המתנה, אמר הרב הזה הוא מטומטם אחד בריבוע. הוא אומר שטויות, לא יודע כלום, מידות רעות. אנשים אמרו לו שתוק, שתוק. לא, המשיך לבזות אותו. אז מה הוא בא לבקש ברכה? הטכני ברכה. נכנס, נתקע 25 דקות. במקום נראה, יוצא. שאלו את בעל תניא, מה קרה? כדי לברך מישהו, אני צריך לחשוב דבר שהוא יותר טוב ממני. הבן אדם הזה. היה קשה מאוד. שברתי את הראש, 25 דקות, ואז מצאתי 7 דברים שיותר טובים. ואז בירכתי אותו. ענב. אז ענב כלפי הבריאות, מוכן, לא מתנשא עליהם, לא חושב את עצמו יותר מהם, עוזר להם, גם במעשים, גם בדיבורים. אדם ברחוב האמריקאי, רחוב הרב קוק, שאל את הרב צידה, איפה הרחוב הזה וזה וזה? שם ימינה, שמאלה. מה אתה עושה בחיים? אני... איך קוראים לך? צבי. צבי מה? צבי כהן. מה אתה עושה בחיים? פה לומד קצת. ענב, לא מתנשא לאנשים. עבר בחור. בחור אומרת לו, איפה הרחוב הזה? פה ימינה, שמאלה, שמאלה, ימינה, כן. כבר שעתיים היא מסתובבת, ואנשים אומרים ימינה, שמאלה, שמאלה, ימינה. טוב, אני אלייבא אותך. מאיפה את בא? קיבוץ. קיבוץ חילוני, טוב, טוב. דיבר, הגיע באיחור הביתה. אמרו לרבנית, למה אתה מאחר? ליוויתי בחורה וזה. והייתה לבוש צנוע, לבושה כמו בקיבוץ חילוני. תגיד, לא מספיק מדברים עליך? נגדך, אתה עוד צריך את זה? אמר, מי שלא רוצה לעשות חסד, יש לו תמיד תירוצים. אגב, משה רבינו, גם לגדי הוא עשה חסד. הגדי נעלם, קודם הוא היה נותן לאלה המבוגרים עשב קשה, לקטנים עשב רך. ונעלם גדי, הלך, הלך, מצא אותו, לא זוכר, חיפש שם שתייה. לקח אותו לכתפיים ואמר, סליחה רב גדי. יום אחד, אפשר גם בי למצוא צילום שיש לי גדי על הכתפיים, אבל אני לא רואה. הבת שלי הייתה רואה צאן הרבה שנים, אולי עדיין, וגם החתן שלי רואה צאן. הבנתי איפה נפגשו, זה רומנטי. זה הרואה. שפוגש רואה, זה לא הסיפור, זה סיפור אחר. אומר הרואה, וחיוך, מה שלומך? הכלב שלה עונה בשבילה, עושה לו, טוב, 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 טוב. זה כלב מחמיר. היא אומרת לי, אתה רואה את הגדי הזה? כל פעם הוא בורח, הכלב מחזיר אותו. הוא בורח, הכלב מחזיר אותו. אמרתי, כן, מה יש לו? יש לו קושי נפשי, הגדי הזה. כן? אמרתי, למה? כשהוא נולד, אמא שלו הייתה חולה, ולא יכלה לטפל בו. אז הוא נזנח. אז הוא פיתח חוש, נחיתות. הם יודעים דברים הרואים, בוודאי. הרי הבהמות לא מדברות. אז צריך להבין. אז זה ענווה כלפי הבריות. עוזר וכן הלאה. מדבר יפה. מחזיק אותם יותר ממנו, וכן הלאה. אבל כשצריך הוא תקיף. זו קשור לנושא. הלך, דבר עם דתן, דבירן, ואמר, תקראו להם. הוא הלך. ובסוף, שהאדמה תבלע אותם. אין ברירה. ויש ענווה כלפי השם. איך משה רבינו ענב כלפי השם? הרי לא קם כמשה נביא בישראל. אשר ידבר בפנים אל פנים. והוא עלה למרום 40 יום וקיבל את התורה. תשובה, לכן. ככל שאדם לומד דברים עמוקים, יותר הוא רואה שהוא אפס אפסים. אדם שלא יודע כלום, הוא חושב שהוא חשוב. הולך עם אף למעלה. אבל אדם שמכיר את המציאות, הוא רואה שהוא אפס אפסים לעומת ריבונו של עולם. הוא רואה את הגדלות הענקית, המרקיע השחקים, המקיפה עולמים, והוא קטן, אפס, אפסים. אז ככל שהוא, זה במידות ראייה, ככל שהוא משיג גדלות השם, יותר הוא משיג קוצר ידו. יותר הוא מבין שריבונו של עולם הוא מקור הכל. ספר הכוזרי, הכל ממנו ולא ממנו. הכל מהשם ולא מאיתנו. הכל זה מתנה. דוד המלך, כי ממך הכל ומידך נתנו לך. כל מה שיש לנו זה ממך. וכשאנחנו נותנים לך משהו, איזה קורבן, איזה מצווה, זה ממך. למשל, לאמא קנתה עגבניות, שמה במקרר, הלך ילד קטן למקרר, הוציא עגבנייה, עטף בנייר מתנה, אמא מתנה. אז היא מתרגשת עד דמעות, אבל זה יביא את העגבניות האלה מהשוק. אז מה רוצים? מאיפה הוא ייקח הילד הזה? זה מאימו, אבל הוא נותן מה שיכול. הכל ממך ומידך נתנו לך. ולכן, בגלל זה, משה קיבל תורה מסיני. אפשר לקבל סדרו עולת ריח חלק ב', צריך להיות פה. אדם לומד, כל מה שהוא לומד הוא צובע על פי אופיו האישי. כל אחד מבין אחרת. בסדר גמור, לגיטימי, ידוע, אבל התורה זה לא יכול להיות ככה. זה לא יכול להיות התורה איך שמשה רבינו הבין אותה. עמוד קנ"ט, חלק ב', עולת ראייה. משה קיבל תורה מסיני. הגדולה העליונה של האדם, המתעלה מעל כל גודל ונשגב, היא ההסתגלות לשמוע בקול השם, לקבל דבר השם, לא לחדש מעצמו, לא להעמיד חזון, לא להתחזק בעצמיות הכוחות המוגבלים אשר לאדם לכל נוצר, כי אם לקבל. ומשה אדון הנביאים, הענב שבכל אדם אשר בן האדמה, הוא בא אל העליוניות הזאת אשר סיגלתו לה, הענבה הגדולה מכולם, עד אשר הנבואה המצוחצחת שלו שקופה לגמרי, בלי שהוא מטביע פירור של צבע וחותם, שהיא אור העולמים לעד, לא נתערבבה כל דהו ממחשך הגבלה אנושית ויצורית. יצור. הוא לא ירבב פירור מאנושיותו. לכן התורה היא מוחלטת, לכן היא נסחית. כי אם כולה היא דבר השם, שהנשמה העליונה הזאת, משה רבינו, נשמתו של הרוי הנאמן משה, נעשה לכלי קבלה, לקבל את האור העליון במלוא זוהרו, בעוצם גבורתו וכלי תפארתו, והוא תיקון יסוד השמיעה בכל העולמים. כל העולמים צריכים לשמוע אל דבר השם, שמע ישראל בכל היצורים. אוזניים קראת לי, עולה וחטאת לא שאלת, אז אמרתי, הנה באתי מגילת ספר, כתוב עליי. אחר כך כתוב, מה זה תורה? אז משה רבינו, בגלל שהוא האדם הכי ענב על בני האדמה, הוא הכלי היחיד שיכול לקבל תורה. עכשיו, אמרנו, ענווה בגלל השם, ענווה בגלל חברו. הענווה בגלל חברו, הוא לא מתנשא, מכבד, עוזר, אבל שצריך הוא תקיף, הוא יורה. יורה על האויב, אפילו האויב פנימי. אם זה ענווה בין אדם לשם, זה בכלל הקדושה לא מתחילה. יש לו כוחות, יש לו כוחות אדירים, אבל זה לא שלו. זה מתנה מריבונו של עולם. כל הכוחות האלה, הכל ממנו ולא ממנו. ודאי הוא יודע שיש לו כוחות, אבל הוא קיבל במתנה. וכמובן, מידות לומדים מהקדוש ברוך הוא. צריך להידבק בקדוש ברוך הוא, איך אפשר להידבק בקדוש ברוך הוא? הרי הוא יש אוכלה, אלא להידבק ממידותיו. והקדוש ברוך הוא ענב. העוז והענווה וכן עולמים. עוז זאת סום, לבנות עולמים ולשלוט בלאומים. והקדוש ברוך הוא ענב. מה פירוש הוא ענב? בסוף תפילה, אחרי הבדלה, כל מקום שאתה מוצא גדולתו של הקדוש ברוך הוא, אתה מוצא ענוותנותו, שנאמר יוצר הרים ובורא רוח, וזה עוזר, יתום ואלמנה. הקדוש ברוך הוא ענב, הוא מכיר כל אחד מאיתנו, מכיר כל המחשבות של כל אחד, דואג לכל אחד. בין שאנחנו מבינים, בין שאנחנו לא מבינים, הוא דואג לכל אחד. הוא מכיר כל אחד אישית. הוא מעל העולמים, והוא בתוך העולמים. דואג לכל אחד. אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יציר נברא. לפני כל יציר נברא הוא מלאך. להתנסה בחפצו, כל. הוא רצה, הכל נברא. אז המלך שמו נקרא. והכי ככלות הכל, לבדו ימלוך נורא. הוא מעל הכל, לפני הכל, אחרי הכל. והוא אחד ואין שני, והוא היה והוא הווה, הוא יהיה בתפארה, הוא מעל הזמן, הוא לפני הזמן ואחרי הזמן, והוא ברא את הזמן, מורנו ורחינו, הוא ברא את הזמן. הוא אחד ואין שני, למשילו להכבירה. בלי ראשית, בלי תכלית, תכלית זה סוף, ולעוז והמשרה. זה חלק ראשון. ריבונו של עולם, מעל הכל, מעל העולמי, וזה חלק שני. והוא אלי, פרטי שלי, וחי גואלי, הוא גואל אותי, וצור חבלי בצרה, כשאני בצרה, הוא פה, והוא ניסי, הוא מנוס לי, ניסי, מנת כוסי, במקרא, אני קורא לו, הוא עונה, לכן בידו אפקיד רוחי, ביתי שן וירא, ואם רוחי, גבייתי, השם לי פרטי, ולא ירא. זה הענווה של הקדוש ברוך הוא. מלך הכוזר, הקדוש ברוך הוא לא ענב. מה, הקדוש ברוך הוא מכיר אותך? שולח לך נבואה? אין לו מה לעשות בחיים? אומר הפילוסוף שמאמין באל. אבל זה אל שלא מכיר אותך. הוא מתחיל להתעסק בכל השטויות של כל אחד. לא בישיבה הזאת. הוא לא מכיר. הוא יושב לו למעלה באולימפוס, שותה נקטר ונהנה. הוא לא מכיר אותך. זה אומר הפילוסוף. הוא לא עונה. אבל זה הפוך. זה גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שהוא דואג לכל אחד. ויתרעב כדרוכי בעת ישן וירא. תיקח נשמתי, נותן לקדוש ברוך הוא. גם בבוקר, נתעורר. קיבלתי נשמה של השכן. הלו, הלו, משרד הנשמות, דרינג, דרינג, אנחנו מטפלים בפניות גוד מאוד, דרינג, דרינג, אתה במקום, 4,700,000, דרינג, דרינג. חלק מהשיחות מוקלטות כדי בשירות, דרינג, דרינג, אתה במקום, 1,400,000, אנחנו מבקשים שיחתך, אנחנו מטפלים במיליארדים של נשמות, אז יכולה להיות תקלה, אנחנו נטפל בתקלה, דרינג, דרינג, מה לגב עושה? לא נכון. אתה הולך לישון, קבל חזרה, נשמתך. אמנם כל אחד חושב, אם הייתה לי נשמה, כמו זו של החבר, המורה עשה תרגיל. כל אחד יתלה נשמתו על הוו, עכשיו יוצאים, כל אחד ייקח איזה נשמה שהוא רוצה. לקח נשמה שלי. אני אוהב אותה רגיל וכו'. אם כן, הקדוש ברוך הוא ענב, דואג לכל אחד, וגדלותו יוצר הרים ובורא רוח. אז הענבה שלנו היא דבקות בענבה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו מודים שזה לא קל להיות ענב. כי אדם, כמו שאמר, עצמה הספר מירת עיניים על שולחן ערוך, הוא חולה אני, הוא חולה גאווה. הוא אומר כל הזמן, אני, אני, אני. זה לא נגמר. אבל, ראיתם פעם את הרמים בישיבה הזאת? איך הם ענבים? זה לא בזכותם. זה בזכות הרב צידה. שהיה מאוד ענב. היה ענב קיצוני. היה כל כך ענב, שבעל כוחם, כל התלמידים נעשו ענבים, וגם תלמידי התלמידים, ותלמידי התלמידים עד סוף כל הדורות. זה לא בזכות... זה מחלה מדבקת. מחלה של חולת אהבה אני. אם אתם רוצים לדעת איך הוא היה ענב, תקראו בספר רבינו 4 כרכים שערך הרב ינון צמחי, זה ענב שם, ותראו, ודאי יש פרק שלם על ענבה שלנו, נכון? ודאי יש פה בישיבה בשמות. מה? באיזשהו מקום. באיזשהו מקום. הוא ענב, אז הוא ענב. באיזשהו מקום. לכן זה נדבקנו בלי לשים לב ממנו. טוב. כן. ומישהו רק לא תקיף, הוא עוזר לאנשים והכל בסדר, אבל שצריך להיות תקיף הוא לא תקיף, אז מה אפשר? בסדר, אז כן, זה לא קשור. יש לו מעלה ואין לו כל המעלות. הוא לא יכול לשיר שיר כל המעלות. לא, אין לו כל המעלות. אף אחד אין לו כל המעלות. אז הוא לא תקיף. אז מה יהיה? יש לו חבר שיהיה תקיף. הוא עושה טובות לכולם. אוהב את כולם. וחברו? תקיף. לא סתם. כשצריך? מידת הדין. אמרו, יש לנו רעיון. נעבוד ביחד. בשותפות. מכירים את הסיפור הזה? לא? פרקי אבות, הזוגות. אחד נשיא, מנסה. שני, עבדים. אחד, הילל. אחד, שמאי. אז הם עשו שותפות וכולו. פעם מישהו שאל את הרב צידה. לפעמים הרב, עדין ורח וטוב כמו הילל, ולפעמים הרב תקיף כמו שמאי. מאמר פשוט. הילל היה יכול להיות הילל בזכות שהיה שמאי, ושמאי היה צריך להיות שמאי בזכות שהיה הילל. אני צריך להיות גם הילל גם שמאי, תלוי. יש מצב שזה צריך להיות הילל, יש מצב להיות שמאי. אני עם זה מירון, יש שירים מירון. מה? שכחתי. חבשקוב הישועה לא לפני כן. לפעמים הוא זקן, הקדוש ברוך הוא. זקנה ביומדים? מה? זקנה ביומדים? כן, זקנה ביומדים, פחות ביום קרב, כי יש רב, חבשקוב הישועה. לפעמים הקדוש ברוך הוא טוב, הוא עדין, הוא עושה חסד בגבול, ולפעמים הוא תקיד. בעת מלחמה, מתן תורה, זקן, הוא זה לבן מלמד תורה. אחרת ים סוף, כיסח אותם לגמרי. זה אותו הקדוש ברוך הוא. טוב, יש לו שאלה. אז אצל משה רבנו לא... זה כתוב בספר, כן, מה? אצל משה רבנו לא היה שמינית שבשמינית של גאווה, לא היה מציאות כזאת, משה רבנו. כתוב בגמרא שתלמיד חכם עושה שמינית בשמינית של גאווה. מפרשים, הרי הוא, יש לו תפקיד הנהגתי, אז הוא צריך להפגין קצת חשיבות. כמה זה שמינית שבשמינית? הרמב"ם אומר פשוט מאוד. פה זה גאווה, פה זה ענווה. 64 שנתות, 68. קצת. במקום להיות לגמרי שפל רוח, 1/64. אבל רבא אומר בגמרא, לא מיני ולא מקצתי, אפילו שמינית שבשמינית, שנאמר, כי תועבת השם כל גבלב. זה תועבה. תועבה לא שמינית שמינית. אחד הולך לבית מלון, מזמין קפה, מביא לו מצר קפה, כך בחזרה. לא, זה בטל ב-200. עוד מעט נשחוק לך גדולה. אבל זה מגעיל. זה מגעיל, זה לא בטל, זה לא מטעה, זה תועבה. אמר לי אחד, שהיה מנהל חברת ביטוח, יקבי קרמל מזרחי, מצאו עכבר, רוקנו את כל היין לים, ביטוח. הוא אמר, אם יש עכבר ביין, הכל היין אסור? לא, הוא לא אסור. בטל ב-60, בטל ב-1000 וכולו. אז אני לא צריך לשלם. אמרתי לו, לך היין, תשתה כוס מהיין הזה. לא, נגמר הדיון. זה תועבה. אז זה לא משנה, שמינית שבשמינית של תועבה. אבל בלי שאנחנו מבינים את הסברה הזאת, שצריך להפגין לפעמים קצת חשיבות, כדי שישמעו לו. האם משה רבנו על שמינית שבשמינית? לא יודע. האם הוא הפגין שעמודו מעמוד נוח, פלוגה? לא ראינו. היה עניו מכל אדם אשר על פני האדמה, ולכן היה יכול לקבל את התורה. טוב, עד כאן, בעזרת השם.